שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נראה עוד דרך לנצל את כל מה שלמדנו בשביל לפתור דטרמיננטים בדרך קצת יותר מהירה. אז בואו נראה. יש לי מטריצה A מסדר N על N, כמובן נזכר מה זה הדטרמיננטה, כש-N שווה 1 זה פשוט המספר, ל-N גדול שווה 2, אפשר לחשב לפי שורה או עמודה כרצוננו. והנה המשפטים שכבר ראינו שמקלים על החשבון. דת A שווה לדת A T, ודטרמיננטה <tot> של מטריצה <tot> משולשת עליונה שווה למכפלת אברי אלכסון, גם במשולשת תחתונה, והנה השפעת הפעולות האלמנטריות על הדטרמיננטה. אם עושים החלפת שורות או החלפת עמודות, יש לכפול במינוס אחד. אם כופלים שורה בסקלר אלפא שונה מ-0 או עמודה בסקלר אלפא שונה מ-0, צריך לחלק את הדטרמיננטה. ואם עושים פעולה מסוג הוספה לשורה כפולה של שורה אחרת, או הוספה לעמודה כפולה של עמודה אחרת, הדטרמיננטה לא משתנה. עכשיו, בואו נראה איך אנחנו משתמשים בכל הדברים האלה בשביל לחשב דטרמיננטים בדרך הנוחה ביותר. אז הנה, בואו נחשב את הדטרמיננטה הבאה, ושימו לב שאני עובדת על דטרמיננטה מסדר 4 על 4, כי לא חשוב כאן גודל של המטריצה או הדטרמיננטה שאנחנו מחשבים, אלא הרעיון, התהליך שאנחנו נעבור עליו עכשיו. אז בואו נראה מה אנחנו עושים. מסתכלים, אהה, אתה אומר שקשה לך לדרג, זה בדיוק הנקודה. לו היינו רוצים לבצע פעולות אלמנטריות לקבלת מטריצה משולשת עליונה או תחתונה ולכפול את אברי האלכסון, היה לנו קצת קשה להתניע בדטרמיננטה הזו. יש לי פה ארבע למעלה, מינוס שתיים, שלוש, חמש, לא כל כך מסתדר יפה, אין לי אפילו איזה אחד נוח להחליף עמודות כמו שעשינו קודם, או שורות. נניח, הייתי רוצה להביא את האחד הזה לפינה העליונה למעלה. הייתי צריכה להחליף בין עמודה ראשונה לעמודה שלישית, אחר כך האחד היה מגיע לפה, להחליף בין שורה ראשונה לשורה שנייה, שתי פעולות לעשות רק בשביל להביא את האחד הזה, למשל, לפינה העליונה פה. למה אני צריכה את זה? אני יכולה להשאיר את האחדים ואת כל האיברים במקום שבו הם נמצאים. והנה עכשיו איך זה עובד. אני בוחרת לעצמי את אחד המספרים הנוחים, למשל, את האחד שנמצא פה או מינוס אחד. באמצעות המינוס אחד הזה, מבלי להזיז אותו לשום מקום אחר, אני יכולה לאפס או את האיברים שנמצאים בשורה שלו, מינוס 2, 3 ו1 על ידי פעולה על עמודות, או לאפס את האיברים שנמצאים בעמודה שלו על ידי פעולות על שורות. מותר לי לבחור כרצוני, והמינוס אחד יכול פשוט להישאר במקומו. כמובן שבמקרה הזה יותר נוח לאפס את 4 ו-2, אז בואו נעשה את זה. r1 מקבל r1 ועוד 4r2, ככה איפסתי את 4, r4 מקבל r4 ועוד פעמיים r2, ככה איפסתי את 2, והנה מה קיבלתי. עכשיו תסתכלו, יש לי כאן עמודה, שהיא כולה אפסים, פרט לאיבר אחד, שבו כתוב מינוס אחד. מה אני אעשה עכשיו? אני פשוט אחשב את הדטרמיננטה לפי העמודה הזו. אני לא צריכה שהעמודה הזו תעמוד לי פה קדימה. אין צורך שתישאר במקומה. עכשיו נבחר לחשב לפי העמודה C4. מה אני צריכה לעשות? יהיה לי רק מינור אחד. אני צריכה סימן מספר מינור. אז דבר ראשון צריך סימן. בשביל הסימן אני צריכה לדעת את האינדקס של המקום, באיזה שורה ועמודה הוא יושב, האיבר, כדי שנוכל לעשות מינוס אחד בחזקת i פלוס j. רגע, ואם היה לי משהו גדול, אני אתחיל עכשיו לספור איזה שורה אני, איזה עמודה אני, אז הנה פטנט שמקצר לנו גם את זה. אנחנו מחפשים במטריצה איזשהו מקום, שאנחנו יודעים מאוד בקלות מה הסימן של אותו איבר. על האלכסון אנחנו תמיד יודעים, כל איבר שנמצא על האלכסון, הסימן שלו הוא מינוס 1 בחזקת i פלוס i, כלומר מינוס 1 בחזקה זוגית, לכן הסימן תמיד יהיה פלוס. לו הייתי צריכה לחשב מינור כשהמספר שלי או האיבר שלי הוא מינוס 4, הסימן שלו היה פלוס, של 3 פלוס, של 2 פלוס, של 0 פלוס. אהה, אז אני הולכת לאיבר הכי קרוב, למינוס אחד שלי, ואומרת, הוא פלוס. אה, הנה, שלוש הוא פלוס, הוא נמצא כאיבר אלכסון. עכשיו אני אסתכל על האיבר שלידו, כשאני זזה שורה אחת או עמודה אחת, פלוס הופך למינוס, כי מספר השורה או העמודה גדל באחד, אז פלוס הופך למינוס, מינוס הופך לפלוס. לכן, אם לשלוש היה סימן פלוס, לאחד יש סימן מינוס. ולכן, למינוס אחד, שאותו אני רוצה, יש סימן פלוס. אם כך, אני לא צריכה לבדוק לא את מספר השורה שלו ולא את מספר העמודה שלו. אני יודעת שהסימן שלו הוא פלוס, לכן יש לנו כאן פלוס. אהה, מאוד נוח. לא צריך לעשות חשבון ולספור איזה שורה או עמודה אנחנו נמצאים, לו הדטרמיננטה הייתה גדולה ולא היינו ממש רואים את זה בעין. עכשיו עוברים לאיבר, כמובן האיבר הוא מינוס אחד, ועכשיו המינור. נמחוק את השורה ואת העמודה שלו, ומה שנשאר, דטרמיננטה קטנה יותר, מסדר שלוש על שלוש, וזה המינור שנותר לנו לחשב. נשארנו עם מינור מסדר שלוש על שלוש. מה נעשה עכשיו? את אותו פטנט בדיוק. נחפש לנו מספר שקל באמצעותו לאפס את איברי השורה שלו, או איברי העמודה שלו. למשל, במקרה הזה, אני בוחרת את אחד שנמצא בפינה הימנית למעלה. מה אני יכולה לעשות איתו? לאפס או את מינוס 4 ו-5 את האיברים בשורה שלו, או את 2 ו-2 בעמודה שלו. מה בחרתי הפעם? רק בשביל הגיוון, לאפס דווקא את מינוס 4 ו-5. איך מאפסים את מינוס 4? C1 ועוד 4 C3. איך מאפסים את 5? C2 פחות 5 C3. למה עשיתי את זה? שוב להזכיר לכם, עשינו פעולות על שורות, פתאום החלטנו לעשות חשבון, ועכשיו אנחנו בכלל עוברים לפעולות על עמודות. למה מותר לנו? כי המספר שכתוב פה שווה בדיוק למספר שכתוב פה, ששווה בדיוק למינוס המספר שכתוב פה, וכן הלאה. אז מותר לי לעבור משורות לעמודות, ובאמצע הדרך, אם קיבלתי משהו נוח, פשוט לפתח. אז בואו נמשיך, נעשה את הפעולות האלה, מה אנחנו מקבלים? שימו לב, פלוס מינוס אחד, כמובן שעוד מעט את הפלוס הזה כבר לא נרשום, רק אם יהיה מינוס אנחנו נרשום. סך הכל יש לי מינוס, הנה הוא. ביצוע הפעולות האלמנטריות האלה על העמודות, איפס לי את האיברים מינוס ארבע וחמש, וזה המינור שנשאר לי לחשב. מה אני עושה עכשיו? הנה שורה מיוחלת. הכל אפס פרט לאיבר אחד, נחשב לפי אותו איבר, יש לי רק מינור אחד. מה הסימן שלו? זה פלוס, זה מינוס, זה פלוס. אהה, פלוס לא צריך לכתוב. מה המספר? אחד, אחד, גם אותו לא צריך לכתוב. אז הדבר היחיד שנשאר לנו לכתוב, ולא לשכוח, זה המינוס שיש לי פה בחוץ. והנה הוא נמצא כאן. כשאני אמחק את השורה ואת העמודה, אני אשאר עם מינור מסדר 2. מינור מסדר 2, אני ישר מחשבת. 11 כפול 6, מינוס, מינוס 10 כפול 9. אז יש לנו מינוס בחוץ, 11 כפול 6, מינוס, מינוס 10 כפול 9, סך הכל מקבלים, מינוס 156. בואו נסכם את השיטה. יש לנו מטריצה מסדר n על n, ואנחנו רוצים לחשב את הדטרמיננטה של a. אנחנו נשאף לעבוד לפי השיטה הבאה. במקום לדרג ולקבל מטריצה משולשת עליונה או תחתונה ולכפול את האלכסון, מה נעשה? נשאף לקבל שורה או עמודה שכולה אפסים פרט לאיבר אחד. ואז אנחנו פשוט נפתח את הדטרמיננטה לפי אותה שורה או עמודה שרצינו לקבל. אה, אתה שואל. מה קורה אם קיבלנו שורה או עמודה שכולה אפסים? כי אני אמרתי פרט לאיבר אחד, ואם יוצא הכל אפס, אז זה ממש פשוט, בשביל זה לא צריך לסכם. אם במקרה יצא לכם שורה או עמודה שהיא כולה אפסים, תחשבו לפי השורה או העמודה הזו ומה תקבלו. נכון, שהדטרמיננטה היא אפס. אז עם המקרה הזה כבר הסתדרנו. אחרי שאנחנו מקבלים את השורה והעמודה המיוחלת, אנחנו מחשבים לפי אותה שורה ועמודה. או עמודה, סליחה, ואז אחרי הפיתוח אנחנו מקבלים מינור מסדר n-1. היה לנו n על n, הקטנו ל-n-1. מה נעשה עכשיו? נכון, את אותו דבר. נחפש במינור שלנו איבר כזה שבאמצעותו קל לקבל שורה או עמודה שכולה אפסים פרט לאיבר אחד. כלומר, נמשיך באותו אופן. ושוב ושוב ושוב, עד מתי? נכון. עד לקבלת מינור מסדר 2 על 2, שאותו אנחנו כבר יודעים לחשב בעל פה, ולא צריך אפילו להעתיק אותו, פשוט מחשבים ומסיימים את כל החשבון. בואו נראה דוגמה נוספת שמשתמשת ברעיון הזה. אז אנחנו רוצים לחשב את הדטרמיננטה הבאה, יש לנו פה שוב משהו מסדר 4 על 4, למה? כי זה לא משנה הסדר, משנה הרעיון שאנחנו מממשים. אז מה אנחנו נושאים? מחפשים לנו מספר. בתוך הדטרמיננטה שקל באמצעותו לאפס את השורה או את העמודה שלו. למשל, יש לנו פה את אחד, באמצעותו קל מאוד לאפס את 5 מינוס 3 ו-10 בעמודה שלו, עוד יותר קל אפילו לאפס את מינוס 2 ואת 5 בשורה שלו. אבל, שימו לב, יש לי כאן 4, 0, 0, 2, זה הכי קל מכולם, באמצעות ה-2 מאוד קל לאפס את 4, יש לי רק איבר 1 לאפס, אני הולכת על זה. אם כך, אני בוחרת את העמודה 3, ובאמצעות 2, מאפסת את 4. מה הפעולה? r1 מקבל r1 פחות פעמיים r4. והנה מה אנחנו מקבלים. זהו, עכשיו, יש לי כאן את העמודה המיוחלת. כולה אפסים, פרט לאיבר 1. מה אנחנו עושים? מחשבים לפי עמודה מספר 3. אז מה אנחנו צריכים לעשות? סימן מספר מינור, פעם אחת בלבד. למה? כי יש לי רק איבר אחד, רק מינור אחד. מה הסימן? אני הולכת לאיבר הקרוב ביותר, שאני יודעת בוודאות מה הסימן שלו. במקרה הזה, הנה האלכסון, והנה אפס על האלכסון. הסימן של האפס הזה הוא פלוס. אני זזה מקום אחד למטה, כל תזוזה משנה מינוס לפלוס, פלוס למינוס. אם האפס הוא פלוס, השתיים הוא מינוס. אז הסימן הוא. מינוס, המספר הוא 2, סך הכל מקבלים מינוס 2, שאותו נצטרך לכפול במינור המתאים. הנה מינוס 2, תמחקו את העמודה של מינוס 2, את השורה של מינוס 2, ותישארו עם המינור מינוס 23 מינוס 3 14, 5, 2, 2, 1, מינוס 2, 5. זהו, מה עושים עכשיו? בדיוק את אותו דבר. מחפשים כאן מספר שקל באמצעותו לאפס את השורה שלו או את העמודה שלו. ועל מה אנחנו בחרנו? את העמודה הראשונה. באמצעות האחד נאפס את מינוס 23 ואת 5. איך נעשה את זה? באמצעות הפעולות. r1 מקבל r1 ועוד 23r3, r2 מקבל r2 פחות 5r3. בואו נבצע את הפעולות ולא לשכוח את המינוס 2 שנמצא פה בחוץ. זהירות, אלה הטעויות הנפוצות, לשכוח את האיברים שיש לנו מחוץ לדטרמיננטה. אז הנה מינוס 2, הנה אחרי ביצוע פעולות מה קיבלנו, זהו, עכשיו מה יש לי? אם אני אחשב לפי העמודה הראשונה, יהיה לי מינוס 2 בחוץ, וסימן מספר מינור אחד בודד, כשהמינור 2 על 2, אותו אני כבר יודעת לחשב בעל פה. אז מה יהיה לנו? קודם כל בואו נבדוק מה הסימן של 1. האפס שנמצא פה הוא פלוס, מתחתיו מינוס, ועוד פעם פלוס. לכן הסימן הוא. פלוס, המספר הוא 1, כל זה לא צריך לכתוב. מה כן נכתוב? את המינוס 2 שיש לנו בחוץ, כפול המינור 2 על 2, שאנחנו מחשבים אותו, ואז כותבים. מה נצטרך לכתוב? מוחקים את העמודה הראשונה ואת השורה האחרונה, כי אלה השורה והעמודה של 1, ונצטרך את מינוס 2 לכפול במינוס 49 כפול מינוס 23, פחות 129 כפול 12. והנה, לפי C1 מקבלים מינוס 2, מינוס 49 כפול מינוס 23, פחות 129 כפול 12. החשבון הזה נותן לנו מינוס 2 כפול 1127 פחות 1,548, וסך הכל בסוף יצא לנו 842. זהו. זו הדרך שבדרך כלל נשאף לעבוד. זהו חברים, תודה רבה לכם. בשיעור הבא נכיר עוד תכונה מיוחדת שיש לה דטרמיננטי. תודה רבה לכם.